אתם מבקשים. שלא נסתחרר כמו רוח תזזית. ואתם מבקשים שננח ברמזים. בעשן של סיגר או לכל היותר בקריאה חרוזית. אבל אנחתנו כמו רוח תזזית. היינו לכם לזרע יעתנו קשה ומוזרח. למה הטלתם אותנו בעריסות? למה טלטלתם אותנו לכל ההריסות? אתם עומדים במבוכה מול פרץ חוק לב ליחוק. אתם עומדים במבוכה מול הנחת. מה הייתה הפכה? אין איך אפשר שבמקום שהחמה שפוכה מקוננת הנחה גם בלב הכלבים. במקום שהחמה שפוקה הוקיעה אותנו על פני כל הצלבים. לא תהיה הנחתנו זרה, לא תהיה הנחתנו מותרה. ואתם דוחים בקש, טובים לא לבכות ממש. כי אם ברמזי רמזים, בעשן של סיגר או לכל היותר בקריאת שבר במקום שגדלים אנשים בפינצטות סטריליות. במקום שהאדמה נרדת בחפות ים לליות. אתם שיטלתם אותנו בעריסות, שטלטלתם אותנו בכל ההריסות. אך זאת עשו עמנו לפחות, עזבו אותנו להנחות. אנחנו שברי חרוזים.